אלה אם ישמור. הוא נפל... אוח! מה קורה חברים, כאן ליאור, והם אנחנו בפרק חדש של קמפיין בלק אופס יחדים אידו פרו! בואו נתחיל! מה קורה ליאור? ז'וז'ו חלסטרה. יואו, מה זה? מה זה, סים? אני רוצה את הכסף חזרה. מה זה? זה לא בלק אופס. אלוהים ישמור, איפה אנחנו? מה זה? ליאור, איפה אנחנו? יואו, הנה חבר שלי מהצבא, בני! בני גנץ, what are you doing over there? וואו, אחי, אתה די לוהט. Look at your חליפה. וואו, אתה. Amazing, amazing. זה שפם משך. עכשיו, תסתכל, כאן למטה יש לנו כל מיני דברים שאנחנו יכולים לעשות. אנחנו יכולים לשפר את החליפה שלנו, להכין פה קלאסים. אתם רואים, זה חבר שלי, בני. הוא כאן מתקן את המחשב עם ה-i7 שלו. באמת זה i9, למה אתה יודע, עתיד, you know. Let's start, motherfucker, להתראות, בני. יאללה. שמור לי על הרובוטריק, איזה amazing. ביי, בני, תאחל לנו בהצלחה. נכנסתי לחדר. Fuck you, man! What the fuck, הרובה שלי היה פאפיך. שלג. שלג, מה אתה עושה שם? תאמין לי, איזה מוזיקה, אפשר למות. תראה מה קרה לעולם, חבורה של חולרות. בושטקים. יואו, אחי, look at the מולוטוב. מה זה הדגל הזה? United Arab? Oh my god, Black Ops 3, amazing. Amazing, amazing. הנה חבר שלי מהצבא. סעיד. כן, סעיד. גנבו כאן את סעיד. They may want to make an example of him. Punish him. תלו אותו. וואי, תראה, זה אנשים תלויים שם באוויר? כן. שזה רובוטים. לא, לא, זה אנשים תלויים. תלו לנו את בני. הלאה, מתחילים. What the fuck, מה זה? זה קימפוסיבול כאן? מה זה המידע הזה? זה הכתוביות של סוף המשחק, סיימנו את המשחק. זה הכתוביות של סטאר וורס, I can't believe. אנחנו משחקים באתיופיה. אימאלה, אש. What the fuck? מה זה, זה מחשב? אלוהים לשמור, מה זה מסך 144 הרץ, אני אומר לך, משהו מתוחכם. תגיד, גם אתה רואה כשאתה כאילו במחשב? או שאתה זה שמדבר שם? לא, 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 אתה בזה שבמחשב. אוקיי. אימאלה, מישהו מת? או, גופות. לא, הוא לא מת, הוא רק נח. הוא הלך לישון, עוד מעט הוא יקום. הוא ישן בשנץ. יואו, מה זה, אלוהים לשמור? טארגט לוקט. מה זה? ננעלנו על מטוס, F-39? זה אומר שאנחנו הולכים לפוצץ אותו? פייר. הרגנו אותו כאילו? לא. הנה. עכשיו הרגנו אותו. אלוהים ישמור. הוא נפל... אוח! נראה לי שאנחנו מתים. לא, אנחנו חיים. שבטוח האנשים שישנו, עכשיו הם מתים. כן, הם... מה לעשות? לא הולכים לישון בתפקיד. יו, איזה רבי ש... אימאלה! אללה וואקבר, אללה וואקבר. How are you, דודי? What the fuck? יש פה גלגלים שנפלו. תעבור מהר, תעבור מהר. סי, זה לעשות קראוץ'. וואו. תסתכל, אופליין. יש פה את הכוס שלי, זה הכוס של הקפה שלי, קפה עילית. אימאלה, נשרפתי, אני נשרף. תראה אותו, איזה לאט הוא הולך, אחי. הרגע מטוס התפוצץ פה, תלך יותר מהר. כאילו רגוע כזה. מה, מטוס התפוצץ, זה קורה כאן כל יום, אתם יודעים. זה לא בגדיל. וואי, וואי, וואי. אימאלה, הנה המטוס. וואו, תראה את כל האלה, החיילים. יו, קבל, זה המטוס המלזי. אחי, תראה איזה חללית, חיפושית. What the fuck? יש פה מטוסים everywhere. יאללה בוא, יש לנו משימה לעשות. אתה צודק, חבר. וואי, מה זה, הוא רצח אותו? רוצח! מאחורה, רצח אותו מאחורה. טוב שהוא לא דפק אותו מאחורה, אתה יודע, זה מה שעושים בכלא. תפנית בעלילה, הוא לא מת, הוא רק נח. תראה אותו. How are you, דודי? תראה, יש לו ווקי טוקי, או שזה פקט של סיגריות. אחד מהשניים. אחי, אני עושה הליכת ירח. טרין טין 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 טין. זה נראה כאילו אתה סתם מתכופף והולך בתכלס. אבא נעשה זאת. מה זה, הוא משחק שם עם המחשב שלו? מה זה, הוא נוגע
ובאז יש לו שעון כמו של בנטן, אחי, סתכל. זה לא פייר, הוא הורג את הכל, אנחנו גם רוצים להרוג. טוב, space to change camera feed, אוקיי. איזה גוף, דודי, look at your פרירים, body builder, אה? What the fuck, מה זה, נותנים לו לשתות חלב? אני לא מאמין. הוא שותה חלב. אלוהים ישמור, הוא נותן לו פליקים. וואי, אחי, תראה מה זה, זה מזגן של אלקטרה יש להם פה. אוקיי, אספתי. וואי, מה זה, יש לי כוחות. אימאלה, אני כחול, אחי. יש, נלחמים. יאללה, אנשים להרוג סוף סוף, יש. לא, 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 אומי גאד, בני, I'm low HP. וואי, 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 איזה פיצוצים הולכים כאן, חבל לכם על הנחיר השמאלי. וואי, אחי, הוא נשרף, מסכן. איזה נחס היה הלוגו שלהם שנה שעברה? המשפט מחט שלהם כזה, power change everything! רגע, אתה מת כאילו? תכיר את עצמך בשביל שתינו. לא, לא, אני לא מת. איזה חמוד. רואה, אני חי. אם אני הולך, סימן שאני חי. יאללה, יאללה, בוא, חבר! תראו, תראה, זה סדריק. לשם, לשם. פתח לי את הדלת, מותק. בוא נעשה כאילו אנחנו עושים בריץ', אבל בסך הכל שיחכה. יאללה, בוא נעשה בריץ'. יאללה, בריץ', חביבי. וואי, מה זה, אחי, תראה. זה מנעולים אני פורץ כאן. ממש דורון היה מנעולון. תסתכל, יש פה שלד של... לא יודע מה זה, של קיווי. אנחנו אמורים לתקוף אותם. יו-הו-הו, קימפוסיבול! לא, אני לא מאמין, אני פספסתי את זה. אני היחיד שהראיתי בו. ומה זה? What with the חליל? What the fuck? יאללה. תראה, הוא קשור המסכן. מסכן, תראה מה עשו לו. יו, אחי. קשור עוד באוויר. איך הוא נפל. איך הוא נפל. לא! כמו איזה סמרטוט. כן. יו, אחי, תראה, יש פה מבחנות, כמו בכיתת מדעים שלי. ככה מנתחים חגבים בשנת 2000. כיתת מדעים בארצות הברית, אתה רואה צפרדעים, נכונות אצלנו, כיתת מעבדה עם קיור. כן, ככה זה עובד. או, דודיז! אהלה חביבי! אהלה חביבי, פייני, וואה! אדשוט אונלי, אדשוט אונלי, שיט. יש פה גרניידוש. או, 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 you can't kill. הם ירו רימון והחזרתי. אני רוצה לנסות לתקור מישהו, הבעיה שהם יהרגו אותי. או, פאק, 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 פאק. לא, גרנייד, נפלתי, אני צריך רווייב, חבר. אני בא, אללה וואקבר. איזה עיניים, אחי, משהו פצצה יש לך. דרופ. הורג אותי שאני נותן להם אגרוף והם עפים חצי מטר. פאק. יאללה, אני עושה לך... וואה, אחי, אני מרפא אותך עם היד, מה, אני קטרה פה? אתה מחשף, אתה מרפא אותי עם היד. אני קטרה, מאב הטרנג. טוב, אין בעיה, אלא להפעיל את הכוח המיוחד שלי. זהירות, זהירות, זהירות. פאטה, למעלה? לא, אני פה עם הכוח המיוחד שלי, אני מרביץ לאנשים. אוקיי, אני מת. מציל, מציל, מציל. יאללה, בוא, רוץ, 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 רוץ. רוץ למעלית! עכשיו אנחנו הולכים ללכת למעבדה של דראקן, עם כל האנשים שהצלנו. אימאלה, תראה! יש חיילים למעלה. שיט, אני לא מאמין. וואו! וואי, ראית? אחי, אמייזינג. יואו! מה זה, הצילו אותנו כאילו? כן. אחי, תראה את טיילור סוויפט. טיילור סוויפט יושבת שם למעלה. תסתכל. תראה, תראה את טיילור, אחי. הוא נראה כאילו בנו אותו. נו, אחי, הוא עושה לי כאן... בוא ננסה להתגנב. סכום. אחי, תראה איך הם שוכבים. יש פה 201 אנשים שוכבים ולאף אחד לא אכפת. כל כך הרבה אנשים נחים, אחי, זה כמו בגן, שאתה ישן במזרנים. יאללה, אני מסודר לשבע השנים הקרובות. יואו, אחי, תראה, יש פה שוויט. מה זה האדום הזה? אוקיי, אנחנו חייבים לעלות להאנגר, בואו, חברים. הם בורחים. תאמין לי, באתיופיה, יש פה טכנולוגיה לא רעה בכלל. תאמין לי, באתיופיה זה לא היה קורה. אבל אנחנו באתיופיה! אז זה כן קורה. וואו, אחי, יש שם אנשים על הרכב, תהרוג אותם. ויטול, וואו מיי גאדנס. תארו, תארגו את כולם. לכו תכינו אינג'ירה. נראה, הם דווקא נראים לי טיפוסים של חמין. או פאק, יש פה איזה מישהו, הוא מתחבא כאן מאחורי הכלים, חושב הוא איזה מגניב. יו, מה זה החדר הזה? תראה, תראה, זה שרתים של אנלימיטד. 2500 טרה. יאללה, בואו. תהרוג את הגאנר. וואי, אחי, תראה, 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 היא רצה על הקיר. טיילור סוויפט, איזה שפה. וואי, וואי, אמייזינג. תראה מה היא עושה. She did a great job. עבודה טוב, עבודה טובה, אישה. טיילור, אפשר נשיקה? אבל היא קופצת פה, אני לא יכול לגעת בה. טיילור, אני מעריץ! זרקי לי את החולצה! אנחנו צריכים... אני לא... אנחנו צריכים להגיע לברידג' ולתת להם להרוס אותו או משהו כזה? לא יודע, בוא נראה. קודם כל בוא נהרוג את כל האנשים. יש לנו עוד... יש לנו עוד ארבעה חברים. זרקתי קצת גנדים, או, איזה יופי. וואו. תהרוג, תהרוג, הרגתי את הגאנר, זה חשוב. אוקיי, מגיע עזרה לברידג'. שיט. אוקיי, אנחנו הולכים לפוצץ את הברידג'.
Oh my god! וואו. מכת חושך. מה, אנחנו אמורים להילחם בלילה? מכת בכורות! יו. אחי, יש לנו פה חיישני לייזר. וואי, אנחנו מתקדמים והם לא. כן. הרעניני, אני נותן להם מגרופים. עם כל העתיד הזה יש להם תמי 4 בתחת שלי, הסתכל. מה זה תמי 4? צריך להיות לכם נער מים מתחת לבית צריך להיות לכם. מה? אני נפלתי, לא שמתי לב. וואו, אחי, תראה, טיילור סוויפט הורסת את המרוץ, את המטוס. אני נפלתי, תעשה לי ריווייב. אני לא יכול. יש פה מלא ג'חנונים, חבל לך עליו. אחרי כן, אני אעשה לך קטרה, אני הולך לחיות אותך. יאללה, יוצאים החוצה. רגע, זה מבלבל אותי, כי טיילור זה זאתי הבלונדינית, ויש גם פה איזה בחור שקוראים לו טיילור. כן. וואי, אחי, תראה איזה כושל זה. מכאן יצאים אנשים, אבל בתכלס אין פה כלום. יש לו נשק ביד, כבר מרגיש גבר. אני מרגיש לא בטוח להיכנס לסמטה הזאת משום מה. What the fuck? הל. What the fuck? רובוטים! Oh my god. תראה בהם! הם יאכלו אותנו, אחי. מה פלאש יעזור? זה רובי? אני לא יודע, בוא נברח. דפנד. וואי, אני נותן להם מגרופים. אוקיי, אוקיי, אוקיי. צריך להיכנס מהר לבניין. כנס. פשוט סגרנו עליהם את הדלת. איזה כושלים. ביי, זה גרייט טיים. אחי, גם אני רוצה להיכנס. הם סגרו עלינו את הדלת. גם אני רוצה. נשיקה. הרי את מקודשת לי בטבעת זו. התחתנת עם עותק. איזה שם קטלני יש לו? אנטריק, איזה חזק. אני חושב שאנחנו אמורים לעלות על המשאית. יאללה, עולים על התורץ. בורד. רגע, מגריד לי כאן בבית שייך, אז חכה רגע. יו, אחי, תראה, יש לי פה מיניגן. יאללה, אללה. רגע עשי של המשימה. זה כן, רגע עשי, כאן אתה מרגיש את כל האדרנלין זורם מן עורקים. זה פיצוצים. וואט דה פאק. מה זה? רובוט חיחר פה הרגע. פוצץ את המכוניות. וואט דה פאק, איזה נהג מטומטם. טוב שהוא לא נכנס בעץ גם. חל אני גם עונה. וואי, חבל לך על האף. יואו! אמייזינג, אוקיי, מה קרה? אני לא מאמין שהוא פאקינג דפק אותנו. כן, אנחנו נתקענו. זהו. יש שם רובוטים! בוא נעשה נהג. תהרוג אותם. איפה? הם בדרך אלינו. פירט האדום. אללה, נכנסים לתעלה, כמו בכביש 6, אחי. אחי, הרובוט נוחר לי, אני לא יודע למה. אללה. וואי, וואי, וואי. אמייזינג! אוי לא, אוי לא. וואט דה פאק, מה קורה כאן? עפנו מהאוטו. בום. אני לא הבנתי, אנחנו כאילו רובוטים ואין לנו כוח? אני לא הבנתי את הקטע. כן, כנראה ככה זה במשימה הראשונה. צ'יט. הפלשתי את עצמי. תהרוג אותם, אסור לנו למות. אוקיי, אני מת. אימא לי, RPG! תראה את המטוס הזה, אחי. אתה מודע לזה? אני לא יודע. הנה, מבקשים להתקרב לכאן. צ'יט. What the fuck? הנה, כנס. יש לנו סיכוי, חברים! אתה בפנים? לא, אוה מיי גאד. שיט, הצלחתי. השאירו אותנו כאן לבד. אוו שיט. רובוט, ראית? GG. GG well played. מה הולך לקרות? מה הולך לעשות לנו? אלוהים, לשמור. עוד זאת בפרק הבא, סתם, זה עכשיו. אוו מיי גאד. מה הוא עושה לך? הוא קורט לי את היד? באמת? ועכשיו הוא שבר לי את הרגל? אני כאילו נמשק עכשיו מיינקראפט, אני לא רואה פיקסל. כאילו הוא קורט לסטיב את החלק הראשון של היד. לא, מה הוא עושה? הוא קורט את הפיקסל. הוא מתעלל בי. איזה עינויים, איזה עיסורים. טוב חברים, אז זה היה הפרק שלנו להיום, אני מאוד מאוד מקווה שנהנתם ממנו. אם אתם רוצים עוד פרק כזה שלי, קמפיין יחד עם עידו מדאבל גיימרס, דרך אגב, קישור לערוץ שלו יהיה בתיאור, אז תרשמו לנו בתגובות, עידו, יש לך משהו להגיד? יאללה, ביי! פאטמה מורגנה, יאללה, ביי. נונסטופ.